מאזינות ומאזינים יקרים, וולקאם לחטיפי בריאות. תוכנית שבועית שמטרתה לעורר בכם מחשבה ולפתוח את הראש לגבי הרגלי החיים שלכם. אני קרן אנן גיימן, תזונאית, מאמנת כושר והמנחה שלכם. מבית אול אין, הבית של הפודקאסטים. אחד הגורמים שמאוד משפיעים על החיים שלנו הם ההורמונים שלנו. לצערי, אנחנו לא יכולים לראות את ההורמונים האלה, או למדוד אותם, או לבדוק אותם כמו בבדיקות דם, אבל מה שכן, אנחנו יכולים להכיר אותם, לדעת מתי סוגים שונים של הורמונים מופרשים, ובתגובה למה, ואז לקחת אותם בחשבון כחלק מתכנון תוכנית אימון הכושר שלנו, למשל. אז היום אני מארחת את דוקטור דנה אדלר הנהדרת, שהיא פיזיולוגית של המאמץ, ויחד נבין איך לוקחים בחשבון את פרופיל ההורמונים שלנו בתכנון תוכנית האימונים, וגם מה אפשר לעשות אם אנחנו חיים עם הרבה מאוד סטרס. היי דנה, איזה כיף שהגעת היום. תודה שהזמנת אותי, איזה כיף לי. בשמחה, בשמחה. אז הנושא שלנו להיום הוא סופר סופר מפוצץ, כלומר איך השינויים ההורמונליים שקורים לנו באופן טבעי לאורך היום, משפיעים על סוג האימון ושעת האימון שכדאי לנו לבחור. מאיפה נתחיל? מאיפה נתחיל רגע לגשת לדבר הזה? אז קודם כל, בואו נבין מה זה הורמון. אוקיי, that makes sense, קדימה. כל סוג של הורמון גם יש לו פרופיל של מחזור שונה. ומה הכוונה? ישנם הורמונים שבאמת המחזוריות שלהם יומית, כמו שציינת, או בפתיח, אבל ישנם הורמונים שהמחזוריות שלהם היא חודשית, לצורך העניין, ונדבר קצת גם על זה עם הורמוני מין. אז כל פרופיל של הורמון הוא למעשה לפי התפקיד שלו, הוא מנותב לפי התפקיד שלו. אז בואו נתחיל קודם כל שנבין מה זה הורמון. קדימה. הורמון יכול להיות, קודם כל הוא שליח. הוא מופרש בדרך כלל מבלוטה, אני אומרת בדרך כלל כי תמיד יש יוצאי דופן, אבל בדרך כלל מאיזושהי בלוטה, זה יכול להיות בלוטה במוח, הוא יוצא לזרם הדם, והוא מגיע לאתר מטרה. זה יכול להיות כל אתר מטרה, יכול להיות שזה גרוס הורמון, אז כאילו התפקיד שלו לייצר גדילה של שריר או של עצם. זה יכול להיות הורמון מין, שיגיע לשחלה כדי ליצור פוריות. זה יכול להיות בלוטת התריס, שחיית על חילוף החומרים. כל הורמון ותפקידו, יש מלא מלא צירים הורמונליים. ההורמון עצמו יכול להיות מורכב מחלבון זאת מחומצה המינית, ועומת אני ככה אתן הרחבה טיפ-טיפה שהוא בצד שונה, וישנו הורמון שיכול להיות בבסיס שלו בכלל שומני. ומה זה אומר שומני? מקולסטרול. למשל, הורמוני המין. נכון מאוד. אסטרוגן וטוסטסטרון וגם פרוגסטרון. נכון, כולם עשויים מ... קולסטרול, זה הורמון שומני, אז כך שהקולסטרול מבחינת הכפשת שמו, אבל יחד עם זאת יש לו המון תפקידים חשובים. הורמון שהוא עשוי מחלבון, הוא הורמון שלא חוצה ממברנה, הוא מתחבר על קרום התא, כאילו לוחץ על כפתור, ועושה איזשהו שינוי בתוך התא כתוצאה מהחיבור עצמו. אני אתן דוגמה, לדוגמה, אינסולין. אינסולין כולם מכירים, או הרבה מכירים אינסולין, זה הורמון שמופרש מהלבלב, והתפקיד שלו להכניס סוכר בגדול אל התאים. אז הוא מופרש, הוא מופרש די מהר, והוא גם משפיע די מהר. זאת אומרת, אנחנו נצפה שיחלנו ארוחה, הוא מופרש, עושה און, ויאפשר לנו שהסוכר ייכנס לתוך התא, כי אם הסוכר לא נכנס לתוך התא, לא נוכל להשתמש בו כמשאב אנרגטי. ודאי, והוא גם נשאר גבוה בזרם הדם, וזה לכשעצמו מצב שהוא לא בריא. נכון מאוד, יכול ממש לפגוע בכלי הדם. אז כך שאנחנו בגדול רואים הורמון שמגיב די מהר. אבל אם ניקח הורמון שומני, התכונה שלו שהוא חוצה ממברנה. בגלל שהממברנה בפנים היא עשויה משומן, אז גם קל להורמון הזה לחצות אותו, והוא מגיע ממש לגרעין, הוא משכפל את ה-DNA, הוא יכול לדעת, לקחת כמו מרשם של עוגה, לקחת מה אני צריך ביצים, מה המרשם, ואז אני עושה את העוגה, אז אני עושה שריר, או אני צריך לעשות לייצר איזשהו משהו, אבל זה לוקח זמן. רגע, בוא נתקף, זה איזה מטורף זה. נכון. איזה מטורף זה, כאילו כל פעם שאנחנו מדברים פה על הפיזיולוגיה של גוף האדם, אני אוהבת רגע לעשות זום אין ולהסביר שיש חומר שחודר לתא ומשכפל DNA. נכון. זה מטורף. אני אגיד לך יותר מזה, אפילו יש עברונים בתוך התא שיש להם מה שנקרא DNA משלהם, כמו לדוגמה מיטוכונדריה, שהיא עברון שאנחנו קולטים חמצן, יש לה DNA משלה. ולכן משערים שמבחרת אורגניזם, היא הייתה אורגניזם בפני עצמו. עכשיו, היא היום מברר בתוך תא, אבל היא משכפלת עצמה. ואחד הדברים היפים שאנחנו רואים, כשבן אדם משפר את היכולת כושר האירובי שלו, שאנחנו מדברות, שיפרתי אותו כושר, אני רצה יותר מהר יותר רחוק, אותו בן אדם מייצר לעצמו עוד מיטוכונדריות. אז מקבל מה שנקרא גירוי, שהמיטוכונדריה יודעת שהיא צריכה לשכפל את עצמה. מטורף. וזה מדהים, כן? מטורף. זה מדהים איך אנחנו עושים את האדפטציה, את ההסתגלות הזאת. אז בחזרה להורמון השומני שמשכפל את ה-DNA, אז יש לו מרשם לעוגה והוא מכין אותה. הוא מכין אותה, זאת אומרת, אנחנו
אנחנו, אבל התהליך הוא יותר ארוך טווח. זאת אומרת, כדי להגיע לתוך התא ולהגיע לגנום ולקחת את אותו מרשם ולייצר את אותם חלבונים שצריך או מה שצריך, לוקח זמן, ולכן הפרופיל ההתנהגותי של הורמוני המין הם לא יומיים. אנחנו נראה את זה במחזוריות. אם נסתכל על המחזוריות של אישה, נגיד 28 יום, אז אנחנו נצפה לראות ש... אמא, תסביר מה זה ביוץ, כי אנחנו מדברים על הורמוני מין, אז אני בכל זאת אתן איזשהו רקע, אבל יש איזושהי מחזוריות חודשית, היא בכלל לא יומית. זאת אומרת, אנחנו לא נצפה לראות שכמו אינסולין אחרי ארוחה, זה עולה או יורד, או... זה לא קורה. זאת אומרת, אנחנו נראה פרופיל שונה שיכול להיערך ימים או שבועות מבחינת המחזוריות, ובואו ניתן דוגמה. כשאנחנו מסתכלים על מחזוריות של אישה, מחזור הכוונה לא וסת, מחזוריות הכוונה שמחזור החודשי, זאת אומרת שכל חודש יש איזשהו מחזור מאוד ספציפי של ההורמוני. הורמון האסטרוגן שציין קודם, הפרופיל שלו לפני הביוץ, ביוץ זה בעצם היום שבו הביצית שנמצאת בתוך שקיק יוצאת, ויוצאת ממש מהשחלה, היא קורעת את השחלה, ומה שתופס אותה זה החצוצרה. זה היום שמאפשר למעשה קיום, או לפחות כניסה להריון, אם רוצים. לפני שבועיים שקדמו, עולה הורמון שנקרא אסטרוגן. אנחנו צריכים פיק של אסטרוגן כדי שיהיה אבולושן, שיהיה ביוץ. עכשיו, זה לא שעה, זה לא משהו יומי בכלל. לעומת זאת, אחרי הביוץ, אנחנו נראה את הפרוגסטרון. פרו זה בעד, גסטיישן הריון, בעד הריון. אנחנו נראה ממש עלייה בפרופיל לאחר הביוץ של שבוע, כמעט שבועיים, אבל לפחות זה ככה מעל שבוע, עלייה של כל ההורמון הזה, ממש במהלך ממושך, זה לא משהו יומי. אז אנחנו רואים שיש שוני בין התנהגות של הורמון שהוא חלבוני לבין הורמון שהוא שומני, מבחינת המחזור של, המחזוריות שלו. בסדר? קצת, אם אני צריכה רגע לצייר גרף למאזינות ומאזינים שלנו, זה קצת הפוך מגרף סוכר. אכלתי סוכר, סוכר עולה מהר, יורד מהר, והפרשת פרוגסטרון היא איטית. הגרף של העלייה הוא איטית, איטית, שהוא מגיע לשיא. בימים, זאת אומרת, לא באותו יום או בשעות, ממש בימים. כן. ויש לכל אחד תפקיד. אם תציינו פרוגסטרון, אז כמובן זה להכין את הרחם לקליטת עובר, והיה ולא, אז הוא יורד, ואז אנחנו רואים ברחם דגרדציה, ובעצם קבלת וסת. אבל יש כאן מחזור חודשי. עכשיו, כשמסתכלים על ההורמונים, לאו דווקא אם הוא שומני או חלבוני, לכל הורמון יש למעשה תפקוד. ואני אתן דוגמאות, וככה המאזינים תוך כדי יתאמו ככה כל מיני... נכנס ככה... לעולם ההורמונים רגע. כן. מעניין. אז בוא נראה. כשאנחנו רוצים לקום בבוקר, הגוף רוצה, גם אם אנחנו באמצע חלום, אבל הוא... הגוף שלי פחות. כן, לפעמים לא בא לו. אז זהו, אז כדי שלנו גם טייפ, את יודעת, יש כאלה שאוהבים זה, תשנתי בנתי יותר, ויש כאלה את הציפי שווית כאלה, יותר אנרגטיים. לגמרי. שמה שנקרא לפעול כל היום. אז גם פה יש, אבל כשאנחנו מסתכלים על, בכל זאת על מחזוריות, אנחנו קמים בבוקר והולכים לישון, מה לעשות, כולנו עושים את המחזור הזה. בחמש לפנות בוקר יש פיק של קורטיזול. הורמון הסטרס שלנו, אני רוצה קצת לספר על ההורמון הזה, הורמון שהוא מוגדר כהורמון קטבולי. מה זה אומר הורמון קטבולי? זה הורמון של, המילה קט מפרק. קטבוליזם. הוא מעודד פירוק, אז יכול להיות שהוא צריך לעודד פירוק של גליקוגן, נגיד, מתוך כבד, לפרק אותו כסוכר לזרם אדום, כדי לעלות, נגיד, את הסוכר בזרם אדום. אדם, זה בדרך כלל במצבי סטרס. עכשיו, זה הורמון נורא חשוב אבולוציונית, כי הוא עזר, נגיד, לאותו אדם שהיה צריך ככה לצוד, אז להיות אלרט, כאילו להיות מגויס וממוקד, ולעלות זה הורמון סטרס, כן, כמו שאת נמצאת עכשיו בחרדה, או בכל סטרס שהוא, מאפשר למעשה את הגיוס של הגוף שלנו. עכשיו, באבולוציה, הוא אמור להיות בפולסיות, נכון? יש סטרס, טק, עולה, אמור לרדת. נכון. נכון? עכשיו, בבוקר הוא עולה. הוא זה שעוזר לנו לפקוח את העיניים בבוקר. הסטרס. הוא מתחיל לפרוש, להיות מופרש בחמש לפנות בוקר. ובאמת יש איזשהו פיק שמאפשר הכנה של הגוף לערות. יש היגיון בהפרישה שלו. בסדר? יחד עם זאת, בבוקר אנחנו נראה הורמון נוסף של טסטוסטרון, שמופרש גם בשעות, בשעות הבוקר ברמות יפות. והנה, אנחנו אומרת נעשה את הקשר ואת האלימה לפעילות גופנית. כי תראו, מצד אחד יש הורמון, הורמון טסטוסטרון הוא הורמון אנבולי. מה זה אומר אנבולי? הוא בונה. הוא יעלה מסת שריר. יש לו עוד תפקידים, אבל הוא באמת תפקיד של בנייה. לא רק בגברים, אגב. נכון. עומת אני ככה אתייחס גם לחשיבות של טסטוסטרון אצל נשים, אבל הוא הורמון שהתפקיד שלו הוא אנבולי בנייה. עכשיו, תחשבי ששני הורמונים האלה מופרשים בבוקר. אז יש לי גם הורמון של סטרס, וגם הורמון, גם הורמון קטבולי שמפרק, וגם הורמון שבונה. אז הם מתחרים קצת אחד בשני.
עכשיו, מסתבר שגם הטסטוסטרון יש לו הפרשה פיק נוסף יפה אחר הצהריים. אז ששואלים אותי כאלה, נגיד, אנשים שרוצים בדי בילדינג וממש להתמקד למטרה של עליה במסת שריר, אז זה לא שלא כדאי לו להתאמן בבוקר, אבל אם הוא יכול לבחור להתאמן אחר הצהריים, זה עדיף, כי אין לו מתחרה קורטיזול. הקורטיזול בשעה של אחר הצהריים, הוא לא נותן לו איזון פחות טוב. זאת אומרת, הוא מאפשר ביטוי טוב יותר לטסטוסטרון. עכשיו, זה לדקויות לאלה שצריכים את הפיינטיונינג, כן, את הקצה. אבל אני מראה רק שבעצם הפרופיל ההורמונלי, אם יודעים אותו ויודעים ככה לנתב, אז ניתן גם למקסם את המטרות שלנו, בהנחה וכן. עכשיו, תראי איזה יופי, כי מצד אחד הקורטיזול הוא גבוה בבוקר, יש לו פיקים מאוד מסוימים במהלך היום, אבל תחשבי שהוא מופרש באופן כרוני. זאת אומרת שהוא לא יהיה בפולסים כמו שאמור להיות בטבע. בדיוק, כי הגוף האדם הרי מתרגם את ה... הוא מתרגם את זה כסטרס. זאת אומרת, נגיד דמר בעבר, אז בסדר, היה פולס, או שאם נמר לא טרף אותנו, אז אנחנו חיים והסטרס יורד. אבל מה קורה? כשיש לי בוס שגורם לי לסטרס יומיומי, חודשי, שנתי, והפולס כבר לא פולס, זאת אומרת, הוא מופרש ברמות, אותו הורמון מופרש ברמות כרוניות. זה נשמע נורא. אגב, אני קראתי שבגלל שאנחנו בעולם כל כך מקוון של פומו, הטלפון שלנו יכול לגרות ממש תגובת סטרס, הצלצול של הטלפון. נכון. הוא בעצם מדכא גם את היכולת של הפרופיל ההורמונים שמכינים אותנו לשינה, להיפגע, עוד מעט אני מדבר גם על מלטונין. כי מצד אחד קורטיזול מכין אותנו לעירות, מצד שני אנחנו צריכים הורמון שמכין אותנו לשינה. ומלטונין, שמורכב מסרוטונין, שסרוטונין הוא מורכב מחוצה מינית ריטופן, יש ככה שרשרת כזאת. תראי, בסוף הכל נגבר בתזונה, כן? אני בתור תזונאית מאוד בעצם. אז אני ככה עושה את השרשרת אחורה. אבל זה נכון. נכון. אז אחד הדברים היפים שאנחנו רואים שפעילות אירובית מפרישה סרוטונין, שהוא הפרקוסר, הוא החומר שמייצר מלטונין. וההורמון הזה, לדוגמה, מופרש בתשע בלילה, זאת אומרת, בערב. אצל המתבגרים שלנו יש קצת דיליי. הם לא סתם לא רוצים ללכת לישון בלילה. זאת אומרת, הם לא בא להם רק לנדנד. באמת יש איזושהי תחייה אצלם ככה לקראת 10-11. ההורמון מופרש קצת ברמות יותר גבוהות. דנה, נראה לי שעל הדרך עשית כאן שירות מטורף לכל אימא לטינג'ר. נכון. או אימא עתידית לטינג'ר. אם הייתי יכולה להשפיע אפילו על שעת תחילת הלימודים אצל מתבגרים, והיינו מתחילים ב-10 אצלם, זה היה עדיף. כן. אילו רק הייתה ממשלה להציע לה את זה, אבל לא ניכנס לנושא הזה היום. אולי נפנה ללפיד עכשיו, כן. לפיד היום, לכי תדעי ממך. מיחר, בדיוק. אז בגדול יש בעצם הכנה של הגוף לשינה. זאת אומרת, אנחנו צריכים את הפיק הזה, ואת נתת דוגמה של פלאפונים וריצוד ושינוי באור. גם מהבחינה הזאת זה משפיע על המלטונין. או תאורה, כלומר לא אור בעין. ממש, כן, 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 זו הכוונה. וכשאני מסתכלת על ההשפעות הסביבתיות, הן רבות. נתחיל מפעילות גופנית שאמרתי שהיא מעלה את אותו חומר שמייצר את אותו הורמון, ברגע שנייצר ממנו יותר, נוכל לישון יותר טוב בלילה. זאת אומרת, אנשים שהם פעילים גופנית בפעילות אירובית, הם יוכלו לישון יותר טוב בלילה. זאת אומרת, זה משפר את איכות השינה. אבל כשאני אומרת שינה, חשוב להבין, זה לא רק כמה שעות. זה גם איכות השינה. זאת אומרת, כמה, האם יש איקסי קיצות בלילה? כי ישנם הורמונים מסוימים במהלך הלילה שצריך גם להפריש, כמו growth hormone, והורמון הגדילה מופרש ב-3-4 לפנות בוקר. אתה רואה, לכל הורמון יש לו את האזור שלו, את התחום שלו. אז הורמון הגדילה, אם אנחנו מפריעים לו בפולס שלו, כי אנחנו ערים, אולי אנחנו באיזו מסיבה טובה ב-3 לפנות בוקר, או שאנחנו עובדים משמרות. זאת אומרת, יש אנשים שהם רופאים, אחיות, שעובדים בלילה וישנים ביום, הפרופיל ההורמונלי נפגע. ובאמת, סטטיסטית, אנחנו רואים היום במחקרים שאנשים שלא ישנים את שנת הלילה כראוי, גם אם זה היפוך של עבודה, מעלים יותר את הסיכוי למחלות לב וכלי דם, יותר נותנים להשמנה, למגפת האוביסיטי. ופה אנחנו רוצים למנוע, או לפחות לתת איזשהו פרופיל שיכול לעזור, אבל ברגע שאנחנו פוגעים באותו פרופיל הורמונלי, אז יש סיכוי ליציאה מאותו שיווי משקל, אנחנו קוראים לזה הומאוסטזיס, מאותו שיווי משקל דינמי, וצריך לראות איך עוזרים, כן, איך אנחנו מייפסים. אני רוצה לעשות פה רגע הרגעה, אנחנו מדברות על מצב כזה שהוא באופן כרוני וקבוע, נכון. זאת אומרת שאם מצורך העניין יש תינוק חדש בבית, ואמא ואבא לא ישנים, דוגמה מעולה. אז זה בסדר, לא קרה כלום, מתישהו תחזרו לשם אז, תהיה בסדר, נכון? את יודעת נכון? מה, אז אני אספר סיפור מקרה, זה נהדר מה שאת מציפה. ישנם אנשים שהם מאוד, שזה לקוח, שהוא ממש יקי. או מה שאומרים לו לאכול הוא אוכל, איך שאומרים לו יתאמן או מתאמן.
עדיין. וזה 6 אימונים בשבוע. אפשר שהוא יהיה גם מטופל שלי, נשמע חלום, לא? לגמרי. אז יש את האנשים היקים שלא סוטים ימינה ושמאלה, והוא מגיע עם שברי מאמץ. שברי מאמץ זה אחד האינדיקטורים ל... overtraining, לאימון יתר, זאת אומרת, שיצא שם משהו מאיזון, הנה, יציא מההומוסטזיס. והוא אומר, אני לא עשיתי שום שינוי, אני אוכל אותו דבר, אני זה, הדבר היחידי שהוא שכח לספר לנו, שנולד לו תינוק בבית, והלילות שלו הם כבר לא אותם לילות, והוא כבר לא ישן אותו דבר, שינוי קטנטונצ'יק, שמין הסתם דרך אגב, הוביל אותו לשברי מאמץ ולאימון יתר, ומה שאני באה להגיד, כדי להרגיע, הידיעה הזאת מאפשרת לנו לעשות אדפטציה, לעשות שינוי, וזה אומר הנכון, שבאותה תקופה הוא לא יוכל לעשות את אותם 6 אימונים בשבוע, הוא יוכל 3, אולי עד 4, וגם לנתב את זה, בדיוק ללילות ששם הוא יוכל לישון יותר, אין מה לעשות. צריך לסגל, זה לא אומר מפסיקים להתאמן. אבל אנחנו מתאימים את סוג האימון ואת אופי האימון ואת משך האימון לתקופה של חיינו. כמו שאת מתארת, גם אם יש תינוק בבית, זו דוגמה נהדרת, וגם אם יש הערה, או גם אם בן אדם שכרגע בחולי והוא עכשיו סיים, אני יודעת מה קורונה, גם החזרה לפעילות גופנית היא דרגתית, אבל זה לא אומר שאנחנו מפסיקים, כי היתרונות של הפעילות גופנית בהיבט הורמונלי הם בוודאי. The sky is the limit, מה שנקרא. בוודאי. אז דיברנו קודם באמת על החשיבות של השלמת לא רק שעות השינה, אלא גם איכות השינה, כדי להשלים את כל המעגלים ההורמונליים שדיברנו עליהם, כמובן שיש עוד. נכון. אז בוא נדבר אפילו על מצב רוח. אני מוכרת עכשיו, כאילו זה נשמע שאני מוכרת איזה מוצר שנקרא פעילות גופנית, אבל זה המוצר חינמי. אנחנו מוכרות מוצר בפירוש, צופו, מאזינות ומאזינים. במקרה שלא הבנתם, אנחנו מוכרים לכם כרגע פעילות גופנית, מוכרות, וזה לגמרי לגיטימי. יש כותרת כזאת, exercise is medicine, אז... It's true. An apple a day keeps the doctor away. בדיוק. אז אנחנו באמת רוצים לנצל את המשאב הזה, שהוא כל כך כל כך פשוט, אבל ברגע שאנחנו מבינים את ההשפעות הכל כך מטבעות, לא יעזור. אנחנו כאילו שותלות עכשיו mindset לאנשים שיאמינו במוצר הזה, ובאמת זה גורם לאנשים לנוע. אין חוכמות. אז בואו נדבר רגע על מצב רוח, כי אנחנו מדברים על היבט המנטלי. היבט המנטלי הוא מעסיק אותנו היום בתקופה מאוד מאוד מאתגרת. קורונה, עומס כלכלי, עומס בעבודה, אני לא צריכה להוסיף ולומר. וכולנו חווים וחיים את זה ביום-יום. אבל אחד היתרונות זה שיש לנו כלי, שגם אם אני לא יכול לבחור את הבוס או לבחור את המקום, אני כן יכול לבחור משהו שיאזן את הנזק. זאת אומרת, איזושהי זרוע שמטבע באופן הזה, שאני אוכל להרגיש יותר טוב, להרגיש יותר חיוני, יותר ויטלי, שמח יותר. אז בואו נדבר קצת על ההורמונים האלו. קדימה, קדימה. אז בואו ניקח דוגמה, סרוטונין ודופמין, אני אקח אותם כזוגות כזה, הם הורמונים שהם גם נקראים נורוטרנסמיטורים, כי הם למעשה מפעילים, מתפעלים נוירונים, זה תא ספציפי, הוא תא חשמלי, עובד על חשמל, והוא מעביר מסר, זאת אומרת מסר עצבי, עכשיו אני אהיה קצת פחות רומנטית כרגע, לרגע שיש מוליכות עצבית. אני הולכת להפתיע פה את האנשים, אבל כשאני אומרת שלרגע שיש מוליכות עצבית, זה אומר ש... הורמון מסוים, שמופרש מיטה מסוים ומעביר את המסר הזה, גורם לנו להרגיש שמחים, עצובים, בדיכאון, בעירור מיני, הכל זה הורמונים למעשה. גם בגלל זה, כשהמצב של הפרשת הורמונים או משהו אחר לא תקין, אז תרופות יכולות לעזור באיזון רגש, כלומר, זה שרגש הוא איזשהו גירוי פיזי, זה דבר שהוא ידוע. וחשוב לציין שפעילות גופנית שאנחנו כרגע ממליצים, ונורא מה תדבר, אנחנו דוברים על אירובי ועל הכוח, הם לא תחליף לטיפול תרופתי כשבן אדם צריך, אבל אני אוכל להגיד שאנשים שנמצאים מדיכאון כרוני שכמחלה, פעילות גופנית היא חלק מהאמצעי, אחד מהתרופות, סוכל במרכאות, אבל הם לא רק תרופות, הם מקבלים גם ממש תוכנית מאוד מאוד ברורה, יש הנחיות נורא ברורות לאנשים נכון. דיכאון של ה-ACSM, שאנחנו יודעים מה, איזה דבר, כמה פעמים בשבוע, יש ממש כמו מרשם, כמו, כן, אז זה לא תחליף, אבל זה באמת כתהליך טיפולי נוסף. אז סרוטונין ודופמין. כן. סרוטונין ודופמין. אז בואו ניקח דופמין שעשוי מחומצה מינית טירוזין. אני חוזרת לתזונה, אני אוהבת ככה, זה לעשות את הקישור. אני כאן בחייך, נשאר את בצד. אז אנחנו מייצרים את אותו דופמין במוח, ואחד הדברים היפים בדופמין, שהוא מפריע, הוא בעצם יש לו מסלול. זה כמו, תחשבו על מסלול של כביש, והוא ממש חולש על האזור, האזור הקדמי של המצח שלנו. זה נקרא האזור הפרפרונטלי. שהופך אותנו, האזור הזה הוא עושה אותנו שונה מחיות, זה מה שהופך אותנו ל-human, זה האזור של קבלת החלטות ובגרות ובשלות רגשית, אינטליגנציה רגשית, אמפתיה לאחר, זאת אומרת, זה תכנון ממש... תכנון קדימה, עסקת מסקנות אחורה. לגמרי, והאזור הזה,
הדופמין מופעל או מפעיל אותו. זאת אומרת, יש כאן באמת אזורים חשובים שהוא מפעיל, וגם הסרוטונין, שחבר שלו, גם דיברנו על טריפטופן שמורכב ממנו, הוא חולש גם על האזור של הקורטקס. זאת אומרת, ממש אנחנו רואים כאן שזה כאילו כמו משהו שמכסה את המוח. כזו. ממש. עכשיו, הדופמין יש לו מסלול ממכר. עכשיו, זה נשמע נורא שלילי ממכר, כן? כי זה אותו מסלול, תבינו, זה אותו מסלול לסמים, להתמכרות לפורנו, להימורים, זה אותו מסלול. זאת אומרת, אנחנו רואים את זה במוח באותו מסלול. אבל פה זה התמכרות טובה. אני כן הייתי רוצה ליצור לבן אדם את אותה התמכרות בספורט, בפעילות גופנית. אני לא מדברת על אדם שיביא את עצמו לאימון יתר, אבל התחושה שהוא רוצה לחזור לזה. וזה משהו שניתן לייצר למוח שלנו, בתרגול. הרבה פעמים מטופלים שלי אומרים לי, מתי מגיע השלב שאני מרגיש או מרגישה שהנה, אני כבר מחור ומחורה לאימונים. אך שזה באמת נכון, יש כאלה שזה קורה מאוד מהר, ויש כאלה שלוקח זמן. כי תראי, הנושא של אותו מסלול, או חריטת המסלול, זה אני ממש, כאילו כאתם מסרטטים איזשהו כביש, הרי כמו כביש, אתם נוסעים עליו, בסוף מקבלים את החריטה שם, הנה, כאן, בכביש הזה נוסעים הרבה, זה בדיוק התקשורת הנוירונית. אנחנו מייצרים כמה דברים. אחד, קשר בין הנוירונים עצמם שלמעשה מנתבים את אותו מסלול. מעבר לזה נוצר מצב של אפילו ריבוי כלי דם. דיברנו על טווח הארוך, לוקח יותר זמן, אבל אנחנו מקבלים שם הזנה דמית, זה נקרא קפריזציה, זאת אומרת, ריבוי של כלי דם באזור. עכשיו, מה זה כלי דם? זה הזנה דמית. מה זה הזנה דמית? זה עוד חמצן, זה עוד מזון. זאת אומרת, האזור הזה יהיה דיפולט, זאת אומרת, הגוף, המוח ירצה להפעיל את האזור, זה אזור שהוא רגיל אליו, הוא ירצה לחזור אליו. אז אפילו ריבוי של כלי דם. קצת כמו שרואים, ריבוי של כלי דם, נניח בבודי בילדינג, או בחיזוק שרירים מאוד משמעותי, שעובדים על שרירים, פתאום רואים שנוצרים באזורים מסוימים עוד כלי דם כדי להעדיף את השריר. אז ממש ככה גם במוח. נכון, כי תראה, הגוף שלנו נורא נורא חכם. הוא רוצה להיות בקומפורט זון שלו. ומה זה אומר? שיהיה לו נוח. עכשיו, הוא מקבל גירוי, שעוד פעם יש ועוד פעם יש, אז הוא מרגיש שיש שם צורך. למה שהוא יבנה עוד שריר או עוד כלי דם? לא שתהיה קאץ' פוטטו על הספה. הרי יש מספיק חמצן בלשבת ליד הטלוויזיה. נכון. מתי יש שינוי? זה נכון לגבי כל דבר בחיים. אנחנו עושים שינוי כשלא נוח לנו, או שממש זוועה לנו, נכון? או כשצריך, את יודעת מה, בעולמות התזונה והכושר לפעמים לא בא לנו ואנחנו לא רוצים, אבל נכון. חייבים. אבל נכון. אז שוב, מה זה חייבים? כי יש מחלה או כי נכון. כן, כי צריך. אז יש כאן איזשהו מצב שמצריך אותנו לשינוי. אז ברגע שהגוף קולט שיש צורך, אנחנו מוצאים אותו, עושים בעצם אלארם, איזושהי אזעקה. ואז אותו שינוי, אנחנו נפעיל את אותו אזור ונייצר וניתן גיבוי כדי שבאימון הבא יהיה לי קל, זה ההסתגלות, ואז אופן צריך לעשות גירוי חדש. מדהים. אז הדופמין נותן לנו את הצורך בתגמול. אז אנחנו נרצה לחזור לתחושה הזאת, לתחושה של הסימום ההורמונלי, כי זה סימום הורמונלי, כי יש שם עומת, אני מדבר גם על אנדורפינים, וגם זה האופיום הטבעי של הגוף שלנו. אנחנו מפרשים על תמהיל הורמונלי מאוד. את באת היום במוד דילרית. אז זו המשמעות שאנחנו נרצה לחזור לזה. הסרוטונין נותן לנו גם את תחושת החיוניות. עכשיו, דרך אגב, הוא לא מופרש רק בפעילות גופנית, הוא גם אם תהיה חשופה לשמש, וגם תזונה. גם תוכלי סוכר, בואי נהיה כנות. נכון, נכון. אז אני אומרת, גם תזונה, בדיוק באותו משפט את מכניסה את זה, אז נכון, זאת אומרת, גם התזונה שאנחנו נחשפים אליה, וגם אם אנחנו יודעים שאנחנו צריכים את אותו טריפטופן, אז אנחנו כן נדאג שהוא ייכנס ושיהיה לנו אותו. בטח. אז הרעיון הוא ניקח את כל המכלול כדי להפריש את אותו הורמון, או גם מוזיקה טובה מפרישה סרוטונין. אז תחשבו על זה, אנחנו גם עושים פעילות גופנית, וגם אולי מוזיקה שאנחנו אוהבים. תנסו ככה ליצור איזושהי אווירה או סיטואציה שיכולה לתרום לו על הפרשה של אותו הורמון. וכמו שאמרתי, הסרוטונין גם מייצר לנו עוד מלטונין, אז בכלל אנחנו גם נשען יותר טוב בלילה. ואגב, לא שזה בסמיכות, נכון? כלומר, אני יכולה להתאמן בבוקר ולישון יותר טוב בלילה. ברגע שאנחנו מרמות אדרנלין גבוהות, שזה הורמוני דחק, לא מומלט שזה יהיה בקירוב לשינה. קצת להרחיק, יש כאלה שהרבה יותר רגישים לכך, ואז אנחנו מנתבים אותם ככה, מה שקל לעשות אימון בצהריים או בבוקר, אם זה ממש ממש מפריע. יש כאלה שטוענים, שהם עושים אימון, הם אחר כך פשוט ישנים טוב יותר, הם ישר מגיעים הביתה, ומתחפרים, מה שקל, הם אומרים לי, אני נרדם בדרך לקרית. אז זה בדרך כלל קורה, אבל בתחילתה של תוכנית אימונים, או בעלת עומס משמעותית, אחרי שעושים את האדפטציה, זה דווקא מעורר, ואז עדיף אולי בבוקר. נכון, אז באמת להרגיש, ברגע שאנחנו, הרעיון הוא פה גם לעלות מודעות גופנית, וכל אחד יש לו את התחושות שלו, את היכולות שלו, את הנוחות שלו, והרעיון הוא כמו שבתזונה שאת יודעת, את מתאימה, תפריט מאוד אישי, זה כמו לתפור איזושהי חליפה אישית לאותו בן אדם. למה? כי יש לו את הפתולוגיות שלו,
את הגנטיקה שלו, ואת האורח החיים שלו, שאנחנו רוצים להתאים לו כדי שהוא יוכל להתמיד, נכון? כי אחרת אני לא אגיד לו, ככה, X, Y, Z, והוא לא יעמוד בזה. בדיוק. אז אותו דבר, גם בפעילות גופנית. אין מה לעשות, אנחנו צריכים למצוא את ההסתגלות הזאת. בטח, כי לצורך העניין אנחנו מדברות עכשיו על הפרשת טסטוסטרון מיטבית לאימון כוח דווקא אחר הצהריים. אבל אותו בן אדם עובד אחר הצהריים, והוא יכול רק בבוקר. אז מה הוא? אז זה לא יהיה אידיאל, אבל אני אוכל לקבל יתרון, זה עדיף מה שלא לעשות בכלל. וזאת נקודה, זה משפט באמת שבא לי לשכפל ולהדפיס חולצות ולחלק ברחוב, כי זה באמת נכון. זה באמת נכון. יש אנשים שהם באופי שלהם מאוד שחור לבן. כמעט כולם אגב. נכון. ולכן אותם אנשים צריך להפעיל את ה... כשאני אומרת, אנחנו מוכרות פה ידע, אבל ברגע שהם מבינות את, מבינים ומבינות את ה... באמת את ההשפעה, גם כשעושים מעט, זה משכנע. עכשיו, זה עובד, כאילו, אנחנו לא... אנחנו אומרים, בוא נעשה ניסוי ביטייה, פשוט תנסה את זה, ואז הם באים ואומרים, חבל שלא עשיתי את זה קודם. את אמרת על טסטוסטרון, ואני רוצה כן להתייחס להורמון הזה, כי הוא הורמון אנבולי, ודווקא הוא באמת מופרש בפעילות כוח. כי דיברנו על פעילות אירובית שמפרישה סרוטונין ודופמין, וטסטוסטרון מופרש בפעילות של כוח. אנחנו היום מעודדים ילדים, חוק הספורט היה לא להיכנס מתחת לגיל 14 בעבר. היום אנחנו... גם כשאני עשיתי תעודת המאמן שלי, זה היה לא כזה לפני הרבה זמן, לפני 13 שנה. נכון. אמרו? נכון מאוד. פרופסור ברקת פלק, שהיא היום כבר בקנדה, והיא עשתה המון המון מחקרים בילדים בהופעת ספורט בווינגייט, והיא באמת עזרה לשנות את חוק הספורט. מדהים. היא שינתה, ומעל גיל 6 היום אנחנו בעד עבודת רזיסטנס בילדים, עבודת התנגדות בילדים. ואני רוצה להסביר כמה חשיבויות. טסטוסטרון יש לו המון המון יתרונות בריאותיים. עכשיו, את אמרת גם לאישה, אז תבינו שזה, מה שאני אומרת עכשיו זה גם לגבר וגם לאישה. למה גם אישה חשוב שיהיה טסטוסטרון, למרות שהרמות הן יותר נמוכות. גבר זה פי 10 עד פי 30 יותר מאישה. ודאי. אבל זה אומר צפיפות עצם. וזה אומר מסת עצם, שזה אומר יציבות ויציבות מפרקית ומניעת פציעות וכל ההשלכות של זה. זה אומר חשק מיני. זה אומר, מצב רוח, אנשים שנמצאים במנפאז, או בכלל הפסקת ככה גיל הבלוט, בייחוד גברים, אנחנו מעודדים אותם לפעילות כוח, כדי להעלות את רמת הטסטוסטרון שמעלה להם את המצב רוח. כשיש ירידה יותר משמעותית, הם בדכדוך, הם בדיכאון, זה כמו מנפאז או ככה אצל נשים, כן, גיל המעבר, שאצלם זה יותר דיכוטומי, אבל כאילו, שנתיים מאוד קיצוניות, אצל גבר זה ככה נמרח 10-15 שנה, אבל אנחנו בעד פעילות כוח. זאת אומרת, אני באה ואומרת, רבותיי, תצאו מהבית, תעשו עבודת התנגדות, תפרישו הורמון שיעלה לכם את המצב רוח, שיעלה לכם מסת שריר, שימנע אוסטאופורוזיס, שימנע דלדול של עצם. זאת אומרת, אנחנו ממש יכולים לדחות את הזקנה, כי זה תופעות זקנה, מה שאני מתארת. אנחנו בעצם מעטים את קצב הזקנה. זאת אומרת, על ידי תנועה, אנחנו נועדנו לנוע, לא יעזור שום דבר. אוי, לגמרי. אז על ידי תנועה, דיברנו על נוע, אז אצלם, אני רוצה ככה, וזה ככה, אולי אני מאמינה, חידוש אצל הרבה. בטח. מפתח את האזור הפרפרונטלי. זוכרת שדיברתי על האזור שמעלה לנו את הבגרות, כן? כן. אז נוער, שאפילו נוסע פזיז בכבישים, נובע באמת מחוסר בשלות עדיין של האזור הפרפרונטלי. זה אזור שבשל עד לשנות ה-30. זאת אומרת, לא סתם הם יותר פזיזים ופחות אחראים, האזור הזה עוד לא מפותח. זאת אומרת, עד סוף שנות ה-30, אנחנו מגיעים לבשלות מלאה. פעילות כוח מעודדת את הבשלות הזאת ליותר מהר. כן, כן. רואים בילדים שהם, את יודעת, אני לוקחת דוגמת קיצון, שהם ספורטאים, שהם באמת יותר בוגרים, אבל תמיד חשבתי שזה בגלל משמעת שנדרשת כדי להיות ספורטאי. אז הנה פיזיולוגיה. פיזיולוגיה ממש, וואו. אז הורים, שלחו את הילדים מחדר כושר כדי שינהגו יותר בזהירות, זה נראה לי פתרון מדהים. זה קצת כמו, את יודעת, הורים תאכלו בריא על הדרך, ואז הילדים יראו את זה ויאכלו בריא כמוכם. אז זה לעשות מאמץ במקום אחר כדי להשיג תוצאה מסוימת. זה מדהים. אבל צריך להזכיר באמת אותם הורים שמקשיבים. שהם צריכים להוות מודל. זה תמיד. אני מקווה ששכנעתי אותם כדי שהם יהוו מודל לילדים, כי כשילד מגיע הבית עבור את ההורה שלו, לא פעיל, ואפילו תרבות האכילה שלו שונה, אין מה לעשות. נכון. למה שהוא יעשה שינוי? אנחנו עתקה במעשים, לא במילים, אז... זה ממש נכון. זה ממש... זה, unfortunately, זה נכון. אוקיי, אז גם דיברנו על ילדים ובני נוער ובנות נוער. אולי נקדיש כמה דקות רגע לעשות כזה סדר, כי כזה דיברנו על הרבה דברים, ובואי רגע נעשה מעין מאץ' כזה בין הורמון לבין האימון המיטבי והזמן המיטבי, וגם נסייג את זה ולומר ש...
ההפרשה המולדת לאורך היום היא לא הדבר היחידי שיגרום לי להחליט, אבל כאילו תיאורטית זה נשמע לי מאוד מגניב רגע לעשות את ההצלבה הזאת. כדאי לשלב את זה מתוך איזושהי ידיעה בסיסית. אז אני עושה איזשהו כמו סקירה כזאת, כן? כי ראינו שיש לנו תורמון שמעורר אותנו בבוקר, נגיד הקורטיזול. יש לו באמת תכונות יותר מפרקות. עכשיו, תבינו, כשאמרתי על הכרוניות בסטרס, אדם שנמצא בסטרס כרוני, הוא מפריש המון קורטיזול. אז זה אומר שהוא יעודד פירוק של שריר ועצם יותר. זאת אומרת, האפקטיביות של האימון תרד. אז אני אומרת, אוקיי, אבל אני לא יכול לעשות שינוי. אז אני אומרת, אוקיי, אם אתה בסטרס, תעשה פעילות גופנית, תפריש הורמונים שמזינים את הסטרס, את אותם הורמונים שציינו, אם זה סרוטונין ודופמין. יש עוד הורמונים שאת לא ציינת יותר, יש לי עוד הרבה, אבל אנחנו, אז רק טעימות, אז אני ככה... לגמרי, לגמרי, אפשר פשוט לעקוב אחריך ברשתות החברתיות, וכל שבוע תעלי הורמון אחר. בסדר, בוא נעשה דיל כזה, כולם יעברו לעקוב אחריך, ואת תעלי להורמונים. תזכיר לי אחר כך אוקסיטוצין, כי גם זה ככה... אנחנו נסיים עם אוקסיטוצין. יאללה. אוקיי. אז אנחנו, בחשיבה שאת מסתכלת על ההיבט הפרקטי, הרעיון הוא למצוא את אותו איזון. קודם כל, פעילות גופנית, עצם דבר שאני יודעת שאני רוצה גם פעילות אירובית, שדרך אגב לא הדגשנו לאלה שמאזינים מה הכוונה פעילות אירובית, זה משהו שהוא ממושך. בסדר, זה יכולת, גם אם אתם אוהבים לשחות לאורך זמן, לרכב לאורך זמן, לרוץ, ללכת, אליפטי, לא משנה, אבל משהו שהוא לאורך זמן, הוא אדיורנס. ופעילות הכוח, שדרך אגב לא חייבים להיכנס לחדר כושר, זה יכול להיות גם דרך אגב, יש חדרי כושר חיצוניים כאלה, עם התנגדות הידראולית, זה יכול להיות... יש גם בימינו סרטוני יוטיוב, כאלה עם משקל גוף בסלון. נכון, וגם עם גומייה או כדור, אבל כל עבודה שמהווה התנגדות. אז השילוב, קודם כל, עצם העובדה שאתם מכניסים את זה ליום שלכם, זה כבר. זה כבר אתם מקבלים, גם אם אתם לא יודעים בדיוק איזה שעה, ולפחות תפרישו את אותו הורמון. חד משמעית. זה באמת היתרונות או בנפט, אפילו מבחינת מצב רוח, משנה את איכות האנשים אומרים, וואו, מאז שהתחלתי להתאמן, האפקטיביות שלי בעבודה השתנתה. היכולת שלי להתרכז מבחינה של קוגניציה. אגב, בגלל זה מעסיקים רבים, מכניסים ממוני כושר ללוז העבודה? נכון, היום אנחנו רואים במקומות העבודה, גם בעלים של חברות רואים את החשיבות בכך, ושעוזרים את זה במהלך היום, זה יכול להיות כל שעה תנועה, אז גלינג, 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 עם פעמון, כולם עושים 5 דקות בטן, כל שעה עגולה. יוצאים למרחב, עושים בטן, חוזרים. נכון. אין, זה הוכחות, זה מה שנקרא עובדה, זאת אומרת, לא משהו שאפשר להתווכח איתו. ושוב, זה מחזיר אותנו לכל דבר, עדיף מכלום. נכון. לפעמים יש אנשים שדווקא המוטיבציה שלהם להתחיל להתאמן, זה שיחה כזאת, כי זה נראה לי מגניב רגע לנסות להתאים את זה להורמונים. אז אנחנו עכשיו נלך על זה. יפה, אז קורטיזול גבוה בבוקר מאפשר לנו להתעורר. אז שוב, אם יש כוח מאוד חשוב לנו, אז אנחנו יכולים להפריד. אם לא, אז בהחלט גם הטסטוסטרון הוא ברמות מאוד גבוהות בבוקר. מלטונין, כמו שאמרנו, הורמון השינה, הוא יכין אותנו לשינה. כמו שאמרתי, אלה הורמונים יומיים. גם אם ניקח אינסולין, הוא מותאם לאוכל. התפקיד שלו להיות גבוה כשאנחנו אוכלים, לא ניכנס עכשיו לפירוט שאם סוכר גבוה, זאת אומרת, בדיוק, חולי סוכר, אנחנו מתכוונים, הפיק, פיקים איזה, אבל גם שם דרך אגב צריכה להיות אדפטציה, כאילו התאמה, שוב, כי זו פתולוגיה וזה נושא בפני עצמו, אבל צריך להבין שגם פעילות גופנית, אנשים שפעילים עם אותה פתולוגיה, הם יוצרים שינוי לעצמם. אני רק אסביר מה הכוונה, כי מדברים פה על הורמונים, אז חשוב לי להדגיש. כשאותו סוכרתי, אני רוצה רגע להסביר ממש בקצרה מה הבעיה. אנחנו מדברים על רמות סוכר גבוהות בזרם הדם. יכולה להיות בעיה אחת שאין מספיק אינסולין, זאת אומרת שתאי בטא בלבלב לא מפרישים את אותו הורמון, ויכול להיות מצב, בדרך כלל אנחנו קוראים לזה סוכרת של נעורים, אבל היום אנחנו רואים את זה גם במבוגרים. נכון. אנשים שגם עברו אפילו טראומות, אנחנו רואים את זה. בדיוק הרגע טראומה. אבל... סוכרת טייפ 2, סוג 2, שבעבר קראנו לו מבוגרים, לצערי אנחנו רואים אותה בילדים, כי היא סוכרת שנובעת מהשמנה. אנחנו רואים על ילדים שחולים בסוכרת טייפ 2, כתוצאה מאוביסיטי. הם סובלים ממחלות מבוגרים, זאת אומרת, יתר לחץ דם וסוכרת. עכשיו, מה אנחנו רואים בפעילות גופנית? הפעילות הגופנית האירובית, גם כוח יש היום מחקרים, אבל בעיקר אירובית, מעלה את הסנסיטיביות לאינסולין. מעלה את הרגישות להורמון. עכשיו, מה זה אומר להעלות את הרגישות להורמון? הם יצטרכו פחות מההורמון כדי להכניס את אותה כמות סוכר. עכשיו, למה זה חשוב לדעת? כי אם הם מתחילים להתאמן, הם צריכים פחות, נגיד אם הם צריכים להזריק אינסולין, הם צריכים להזריק פחות אינסולין. אחרת יהיה להם נפילת סוכר. זאת אומרת, גם מי שכן עכשיו מקשיב הוא סוכרתי, ואומר, יופי, זה הורמון שיש לי בעיה איתו, אז אני רוצה להעלות את הרגישות שלו, אני אעשה פעילות אירובית, תעשו את זה בצורה מפוקחת. בוודאי, ורק בהתייעצות אישית, בעיקר כשלוקחים אינסולין, שזה כבר מצב מתקדם לסוכרת, כדי לא להגיע להיפוגליקמיה, ומי שמתמודד עם סוכרת יודע על מה אני מדבר. לגמרי, לגמרי. ותראו את הדבר המופלא הזה, איך פעילות גופנית מייעל
מנהלת את הגוף, אפילו במרכיב שהוא בעייתי, הוא בעצם משכלל או משפר את התפקוד, ואומר, אוקיי, אני עכשיו בפחות אינסולין יוכל להכניס יותר סוכר, או את אותה כמות סוכר שצריך. זה הבנפט והפלא שנקרא פעילות גופנית. מסכימה לחלוטין. אגב, אנשים שנמצאים בפרסוכרת, או שמתחילים להתקדם בכיוון, פעילות גופנית יכולה אפילו לעשות למנוע מצב IGT, הפיך לחלוטין. נכון, נכון מאוד. ממש למנוע מחלות. תהיה נושא של פעילות גופנית, הנושא שלנו הורמונים, אנחנו מסתכלים באמת, דיברנו יומי, אבל לא לשכוח שבאמת הורמונים הם גם חודשיים, כמו שדיברנו על פרופיל כן. חודשי, פה זה נושא בפני עצמו, כי גם אם נסתכל על אישה שכן מאוד מושפעת מהפרופיל החודשי, וגם פה אני רוצה לתת ככה, כאילו גם הסתכלות, כי הסתכלנו יומי, אבל גם חודשי, כן ההבנה שפרוגסטרון, נגיד סופח נוזלים, התופעה שאותו הורמון שמכין את הרחם ומכין את הרחם לילד, והוא עולה בצורה דרכתית, כמו שאמרנו בתחילת השיחה, הוא גם יורד. יורד ככה קיצוני, אנחנו מרגישים PMS, אנחנו מרגישים פתאום דכדוך, והכל מעצבן, ויש כאלה שאוהבות זה ומאבדות את היותר עצבניות. אמרת את זה בלשון גברי, אנחנו מרגישים PMS, אבל זה גם מאוד נכון, כי גם בן הזוג שלי מרגיש את ה-PMS שלי, מאוד, הוא כבר מסתכל עליי במבט כזה של הבנתי אותך, אוקיי, נדבר עוד שנה. נכון. עוד שבוע. סליחה, לא עוד שנה, מי גאד. אז זה המשמעות, כי הורמונים מדברים, הם יוצרים בעצם השפעות שהם גם יש להם תפקיד נורא חשוב, אבל גם על המצב רוח שלנו, אין מה לעשות. זאת אומרת, אנחנו, ברגע שמבינים את זה ויש קבלה של זה, אז אני חושבת שגם הקבלה עצמה עושה את זה פחות דרמטי. בסדר? זאת אומרת, וגם הביוץ לצורך העניין, ששוב, ההורמונים הם חודשיים, אבל יש יום מאוד מאוד ספציפי, יש נשים שממש יודעות באיזה צד אפילו הם מבייצות, כי זה מאוד כואב, יש שם קריאה של השחלה. וקשה להם. פעילות גופנית, לדוגמה, אירובית קלה, זה יכול תהליכה, פתאום מפחיתה להם את הכאב. למה? כי יש המון שנקרא אנדורפין, שהוא אופיום, הוא משכך כאב, יש לו תכונה שהוא ממש מתחבר לרצפטורים של כאב. עכשיו, הרבה אנשים יעידו שמקשיבים פה ככה לפודקאסט, שהם יוצאים לאימון יכול שכואב למשהו, וחוזרים וזה פשוט הפסיך לקרוב, זאת אומרת... וזה נכון, וזה קטע מאוד קשה מנטלית לאישה שכרגע כואב לה, ומקרץ לה ברחם, ולהגיד לעצמה, כי נגיד כל הסיכויים צי לאימון. נכון. אבל בפירוש כן, עכשיו שוב, לא מרתון. זה מה שאני הליכה. אומרת. נכון, אז לא אומרים אימון. צי לתנועה. זה אפילו לא אימון, זה לא חייב להיות אימון, כי אימון, זה הופך את זה למשהו נורא נורא כבד, ואחראי, ווואלה, פרויקט יש לי עכשיו. נכון. לא. אני רוצה שתצאי לטבע עכשיו, להעביר, גם אם זה עם מוזיקה, לעשות לך טוב, לעשות לך כיף. תוך כדי התנועה היא תתחיל להרגיש כבר את ה... זה בדיוק העיקרון. זה הכלי הזה שאנחנו מדברים עליו. אני מסתכלת. על גביך העיקר שצריך לנו כאן היום, והוא... הוא התחיל חופש גדול, מה? איי, איי, טוב, עוד כמה שנים, אני ראיין גם אותו, הוא ממש מקשיב איך עושים את זה כמו שצריך. אז אוקיי, אז בסוף אמרנו שנדבר על מילה על אוקסיטוצין, ובגלל שיש לנו רק עוד 4 דקות, דנה, אני אסכם, ואת תגידי לי אם אני טועה. אז אמרנו שהפרשות קורטיזול וטסטסטרון בבוקר מתאימות לאימוני כוח, אבל בגלל שהטסטסטרון מופרש ללא הקורטיזול אחר הצהריים, אם ניתן להתאמן את אימוני כוח, סליחה, והיפרטרופיה של מסת שריר חשובה, עדיף אולי בערב. אחר הצהריים, סליחה. דופמין וסרטונין, הם גורמים לנו תחושת אופוריה, תחושת טובה, עוזר לנו להתרכז, עדיף אותם בבוקר, וגם על הדרך זה יעזור לנו לישון טוב יותר בלילה. נכון. למרות שזה עוזר לישון טוב בלילה, אולי לא כדאי לעשות אימונים קשים של אירובי לקראת שינה, כי זה מעורר ומפריש אדרנלין. נכון. אם אנחנו מסתכלות רגע בבית החודשי, נשים שימצאות בביוץ, על אף עובדה שכואב להם, פעילות גופנית דווקא תגרום להפרשת הורמונים שימסחו על אותו כאב. אני אוסיף ואומר שגם אפילו במחזור או קבלת המחזור, גם אם היום הראשון כואב, גם שוב לנצל את האנדורפינים ולהתחיל לנוע. זאת אומרת, יש אנשים שאומרות שמזל שיש פעילות גופנית, כי הם הימים, בימים הללו, הם פשוט יוצאות כדי לשכך כאב. זאת אומרת, הן ממש סובלות. מאז שנתנו להם את הטיפ לנוע, הכאב מופחת. אני חייבת לומר שאני כזו, אני מאז שאני בת 12, אני מקבלת וסת חודשית, צירי לידה, ממש, גם רופאים אמרו לי שאני באמת חווה משהו קיצוני. קיצוני. יש אחוז כזה, נכון? זה 1%, נכון? זה יופי. את ב-1% הזה. אפשר לזכות בלוטו גם במסגרת ה-1% הזה. ובאמת, המון שנים הייתי לוקחת משככי כאבים, אבל אני לא אוהבת את זה, נכון. בעיקר לא כשזה מדי חודש. ואז כשנעשיתי רקדנית, והמורה שלי בלט אמרה לי, גם במחזור רוקדים,
אז נאלצתי, ופתאום ראיתי שזה מפיג את הכאב. לגמרי. אחרי, פשוט לגמרי. אחרי תקופה, אחרי שנכנסים לאימון, נכון, לא מיד. נכון, וזה נכון. וזה פרדוקס, וזה באמת עובד לבד. והלוואי ומקשיבים ובאמת ינצלו את זה, כי זה באמת משנה איכות חיים, בייחוד שזה חודש בחודשו. ודאי. ואגב, יש נשים שיש להם וסת מאוד ארוכה. נכון. זה יכול להיות מה שלתפוס חלק דרמטי נכון, מהחודש. נכון, אז גם בביוץ וגם בווסת על אף הכאבים, זה זמן נכון, טוב לצאת לאימון, כי הגוף נכון, יודע נכון. מה לעשות. זה כן חשוב להקשיב לגוף, לא חייבים אימון אינטנסיבי, באמת, אבל עצם התנועה מקלה, ונותנת את הבנפת את היתרון של ההורמונים. לפני בוא. שיגמר לי הזמן, אני אגיד זהו, לו קסיטוצין. זהו, בוא נדבר קסיטוצין, הבטחנו, כן. הורמון אהבה, הורמון אהבה. הוא מוגדר כהורמון אהבה. אני רואה את השיחה הזאת, יש את הורמון השינה, הורמון הרוגע, הורמון השמחה, הורמון אהבה, ממש מסיבת סמי הורמונים. אנחנו באופוריה פה, כן. אנחנו באופוריה. אוקסיטוצין, הוא לא סתם נקרא הורמון אהבה, הוא באמת יוצר את הבנדינג החברתי. כשאנשים מתאהבים אחד בשני, זה לאו דווקא זוגי. זה יכול להיות התחברות חברתית, גם קוראים לזה הורמון חברתי, הוא מאפשר ממש את הבנדינג, את החיבור. גם חיבור של האימא לתינוק, עוד לפני שהוא יוצא מהבטן, רמות אוקסיטוצין בגופה מאוד גבוהות, היא מאוהבת עוד לפני שהוא יוצא. זה כל כך חמוד. כן, נכון. אצל הגבר, האבא, זה לוקח קצת יותר בהדרגה, זאת אומרת, ככל שהוא יחבק אותו יותר מהרגע שהוא יצא מהבטן, הוא ייצור תהליך הדרגתי של התאהבות. רשמתי לפניי. זאת אומרת, חיבוקים מדי שעה, בסדר. ועוד מרשם, תוציא את הבעל, מה שנקרא לריצה, הוא יחזור עם רמות אוקסיטוצין טובות, ואז תהיה לו תינוק. ואז הוא יהיה מאוהב בכלל, בח בתינוק, הוא יטפל בהכל, הוא יהיה לו בשיא. אבל תחשבי איזה הורמון גאוני זה. כי גם כשהתינוק מחרב לאמא את הלילה, היא קמה ומטפלת בו. זה הורמון הישרדותי. כי אחרת, את הנטישה, תחשבי על אמא שלא ישנה והתינוק צורח כל שעה, יש כאן משהו קיומי הישרדותי מדהים. ההורמון הזה מופרש בפעילות אירובית. גם בדרך אגב בקיום יחסי מין סנפט אורגזמה, גם בהנקה. זה פעילות אירובית. כן, אבל פעילות אירובית שכל אחד יכול, כן, אז גם סקס כל אחד יכול, כאן ברור, אבל גם פעילות אירובית. אנחנו באמת לוקחים את זה ככלי ומקבלים כל כך הרבה יתרונות. עכשיו, עשי, ופה אני מקנחת, כי אני יודעת שעוד מעט תסגרי לי פה את המייק, האוקסיטוצין, יש לו הגנה על כלי הדם. הגנה מכל הדחק וכל אמצעי הסטרס, כל הקורטיזול שיש שם את השפעות הפחות מטיבות, הוא מגן. אז בואו תיצאו לפעילות גופנית, אירובית, תפרישו אוקסיטוצין, וגם אם אתם בתקופות של סטרס, לפחות אתם נותנים תרופה מאזנת. חד משמעית. איזה משפט גאוני לסיום. ראית איך הכנסתי איך לסיום. רק אני אסייג איזה משהו קטן שדיברנו קודם על ההיקשרות של האם, כמו שזה יותר מורכב, ולא תמיד זה עובד בדיוק ככה. אני כן, את יודעת מה טוב שאת אומרת, כי יש איזשהו מסלול שעושה קצת דיכוי, זאת אומרת אינהיביציה זה נקרא, של פרולקטין. פרולקטין זה הורמון שמייצר את החלב, ואנחנו רואים שהפרולקטין עושה אינהיביציה קצת לדופמין. מה זה אינהיביציה? הפסקה? עיכוב, בסדר? אוקיי. חיפשתי את המילה. כן. עיכוב. ואם יש ייצור של פרולקטין, הוא קצת מעכב דופמין, ודופמין הורמון מצב רוח. אז למי שיש כן נטייה לדיכאון אחרי לידה, זה כן יכול להשפיע. אבל שוב, זה מאוד מאוד אישי ומאוד זה. אז שוב, יש לנו את ההורמון של... הנה הנושא לפודקאסט הבא שאנחנו נקליט. כרגע אנחנו מדברות על כך שאוקסיטוצין מופרש בפעילות אירובית, ואם אנחנו סובלים מהרבה מאוד סטרס בחיים, אז משהו שינגול את אותו קורטיזול, זה באמת אימון אירובי, סרוטונין, דופמין, אוקסיטוצין. דנה, אני יכולה לבוא איתך עוד 20 שעות. לגמרי. אבל את צריכה ללכת, וגם אני צריכה ללכת. המון תודה לך שהגעת. תודה, איזה כיף שהזמנת אותי. שמחתי מאוד, ותרשמי ביומן, אנחנו עוד נפגש. רשום. תודה. ביי ביי. אם סיכום כתוב של הפרק הזה יעשה לכם הרבה מאוד סדר, אז יש לי חדשות מעולות. כבר עכשיו באתר שלי קרן NCOL מחכה כתבת תוכן שמסכמת את כל הנושאים המאוד מעניינים שדוקטור אדלר ואני שוחחנו עליהם כאן היום.